בדרכים, כביש החוף עמוס במחלף רבין עד וינגייט, זה לוקח 17 דקות. בכביש גאה עומס תנועה ממחלף גאה עד מסובים, 20 דקות שם. איילון צפון עמוס מחולון עד ארלוזורוב. באיילון דרום יש עומס תנועה מרוקח עד לגוארדיה. כביש תל אביב ירושלים עמוס ממחלף ענבה עד שער הגיא, תזמנו 20 דקות. בכיוון ההפוך עומס תנועה כבד משורש עד עפרון, 35 דקות של עומס. וזה הכל, 1-800-891-8 אם זה לא הכל בעיניכם. זהו, תכף חוזרים. דיווחי התנועה. את בטוחה? תשמע, מקומך בתור הוא